מצטרפת אלינו עכשיו מאיה שיעון צדקיהו, מנהלת תוכנית יחסי ישראל-אירופה במכון מתווים. צהריים טובים לך. צהריים טובים, טל. קודם כל קיבלנו עכשיו את ההודעה של מרק רוטה, המזכ"ל של נאטו, שבעצם אומר אנחנו תומכים באמריקאים, אבל לא נשתתף בלחימה כרגע באופן פעיל. מה זה אומר? איך נאטו עוד יכולה לתמוך בלחימה הזו, חוץ מלהשתתף בה? העמדה האירופית ובעיקר הבריטית והצרפתית היא שהאמריקאים יוכלו להשתמש בבסיסים שלהם במפרץ לצורך ההתקפות על איראן. זו עמדה שצרפת עכשיו גם נמצא, והם לא משתתפים בהתקפה, הם כן משתתפים בהגנה. יש להם שם בסיסים וחיילים, הם מנסים לפנות את האזרחים שלהם גם מהמדינות האלו, אבל אירופה היא לא צד למלחמה, ופה היא באמת מעמידה איזושהי עמדה שונה מאשר טראמפ, אולי מאכזבת גם את טראמפ, והוא יודע להשתלח במישהו לא עושה כדברו. תראי, מה לגבי ישראל ואירופה במלחמה הזו? כי זו באמת נקודת החוזקה שלך, בזה את מתעסקת. איך נראה שיתוף הפעולה בינינו לבין מדינות אירופה בשעת המלחמה הזו? דבר ראשון, אני חושבת שאירופה נתפסה באיזושהי הפתעה מסוימת, או לפחות רוב אירופה. הם לא קיבלו התראה מוקדמת שהמלחמה הזו עומדת לפרוץ, ובאיזשהו מקום כנראה שהם חשבו שהמסלול הדיפלומטי אולי יישא פרי, או יארוך יותר זמן. ואיך שהמלחמה פורצת, אז שר החוץ גדעון סער מרים טלפונים לכל מיני שרי חוץ מקבילים באירופה, ומנסה להסביר להם את המצב ואת הרציונל וכדומה. אבל מעבר לגרמניה אנחנו לא רואים הרבה תמיכה במלחמה, וגם התמיכה של הקנצלר מרץ היא תמיכה מהוססת. אז הוא בקצה עוד יותר איכשהו אפשר להגדיר אותו כחצי תומך, ומתעלם במידה מסוימת מהמשפט הבינלאומי, וזה דבר שאירופה עומדת עליו. זאת אומרת, מה הסיבה ליציאה למלחמה? האם לארצות הברית ולישראל יש פה סיבה מוצדקת לפי המשפט הבינלאומי? האם זו מלחמת מנע? האם זו התקפה שהיא מוצדקת? ובקצה המאוד שמאלי של המפה יש את הממשלה של ספרד, סנצ'ז, עם המפלגה, ממשלת קואליציה, שנסמכת גם על מפלגת שמאל עוד יותר קיצונית בשם סומר, והם ממש אומרים, זו הפרה של המשפט הבינלאומי, אנחנו לא מוכנים אפילו שמטוסי תדלוק של ארצות הברית. דרך אגב, טראמפ וקרולין לייבית בעיקר, הדוברת של הבית הלבן, כבר אמרו שהעמדה של ספרד תשתנה עכשיו, רמזו לאיומים מאחורי הקלעים, אני מניח. אני חושבת במידה מסוימת, נכון שאירופה בעצמה לא רוצה את ספרד בתור עמדה כל כך לעומתית לטראמפ, כי זה לא טוב לאירופה. עכשיו, איפה אירופה? אירופה באוקראינה. אירופה מבחינתם זו המלחמה המרכזית שמאות אלפי אנשים כבר נהרגו בגללה. היום לפני שעה קלה קאיה קלאס, שרת החוץ של האיחוד האירופי, אומרת, היא מכנסת פגישה וירטואלית, וידאו קונפרנס של שרי החוץ האירופיים יחד עם שרי החוץ של מדינות המפרץ, ומה שהיא אומרת, הכטב"מים האיראנים שהורגים עכשיו או פוגעים והורסים באזור המפרץ ובאזור שלנו ומגיעים עד לקפריסין, זה אותם כטב"מים שהורגים והורסים תשתיות באוקראינה. אז השיתוף הפעולה בין איראן לרוסיה הטריד מאוד את אירופה, ואירופה נזעקה על זה בזמנו, כבר לפני כמה שנים כשזה קרה, אבל אירופה עסוקה בעניינים שלה, ושוב, זה המיקוד אוקראינה, ובעצם המלחמה שלנו. זה ברור, שמענו גם את פרידריך מרץ, קנצלר גרמניה, בפגישה שלו עם טראמפ, שכל מה שהיה לו אכפת בגדול, בפוטו-אפ הזה, בחדר הסגלגל, זה האם טראמפ יתייחס או לא יתייחס לפוטין ולאוקראינה, כי זה בעצם מה שמנהל את הפוליטיקה הפנים גרמנית, הפנים צרפתית, ובטח הבריטית, ומדינות נוספות באירופה. זה השיח, כבר 4 שנים שם. על הפחד וההתחמשות שלהם היא לא כדי להתגונן מאיראן, ההתחמשות היא כדי להתגונן מפוטין. נכון, לחלוטין, ופה בהקשר הזה אנחנו רואים את מדינות מזרח האיחוד האירופי, אם נסרטט איזה קו דמיוני ככה מפינלנד, דרך המדינות הבלטיות, גרמניה, פולין, עד לבולגריה, רומניה, ואפילו במידה מסוימת יוון וקפריסין, אם כי שם זה סיפור אחר מול טורקיה, הקשר שלהן לישראל באמת הולך ומתחזק לאורך השנים האלה, בגלל שהן מבינות שהן צריכות לשנות דיסקט, להתחמש, הן מבינות את הערך של התעשייה הביטחונית הישראלית. זה ברור. ועבורן ישראל היא באמת נכס ביטחוני. אבל עבור מערב אירופה, ישראל היא נטל נורמטיבי ונטל פוליטי. ישראל הפכה להיות, אפשר לקרוא לזה ככה, מותג רעיל. מותג מאוד מאוד בעייתי, שאתה לא רוצה להיות צמוד אליו ולתמוך בו.
ומהבחינה הזאת אירופה, מערב אירופה, אנחנו נמצאים בבעיה משמעותית. אני רוצה לשאול אותך על עוד משהו ספציפית במערב אירופה, שעוד לא נגענו בו, הסיפור הצרפתי, מקרון פונה לנתניהו אתמול, קורא לו לא לפעול קרקעית בלבנון, נכון, לצרפת יש שורשים בלבנון, היסטורית היא מרגישה איזושהי פטרונות עד היום על לבנון, אבל עד כמה יש השפעה לאמירה כזו מצד מקרון, נשיא צרפת, על החלטות ראש הממשלה שלנו? יש לזה חשיבות? שאלה טובה, אני לא, בסוף ישראל עושה את מה שנכון לה באינטרס הביטחוני שלה. כמו שכל מדינה עושה, כן? אז אני חושבת שיתנו לזה את תשומת לב המדינית, אבל בסוף השיקולים הביטחוניים הם אלה שמכריעים פה. יש לצרפת משקל קטן, אנחנו צריכים לזכור שצרפת וארצות הברית הם במנגנון התאום שנועד לפרק את חיזבאללה מנשקו מול ממשלת לבנון. אנחנו כן צריכים את צרפת בצד שלנו בהקשר הזה, אלא המטרה ארוכת הטווח, לא רק להחליש את חיזבאללה ביטחונית, אלא ממש לפרק אותו ולפרק את התשתיות שלו, לא מבחינה אולי מדינית, אבל מבחינה ביטחונית, ולשם כך צריך את השיתוף פעולה של צרפת, אבל בסוף ישראל תעשה את מה באינטרס שלה. מאיה שיון צדקיהו, מנהלת תוכנית יחסי ישראל-אירופה במכון מתווים, תודה רבה לך. תודה לך.